היום אני רוצה קצת להסביר לכם את נושא מתח הסריגה והסריגה בטריקו ובחוטי בד בכלל. כשאנחנו סורגים עם חוטי בד, מתח הסריגה הוא אחר מאשר זה בו אנחנו עושים שימוש כשאנחנו סורגים עם חוטים דקים. ראשית, כדאי להיפטר מגלגול על האצבע ביד שמאל. זאת אומרת שכשאני לוקחת את החוט, אני לא לוקחת אותו בצורה כזו, מה שמייצר פה מתח. אני גם לא לוקחת אותו בצורה כזו, כי גם כך יש לי פה מתח. אני בסך הכל מחזיקה אותו כאילו אני מטפסת על חבל ומסובבת את האצבע כלפי מעלה. עכשיו, מה שיש לי פה בעצם זה חוט שהוא מאוד מאוד לוז, הוא רופף, אין לו שום מתח בו, אני בסך הכל מנגישה אותו לעברי כך שאני אוכל לקחת אותו בעת הצורך. בואו נראה איך אנחנו סורגים חצאי עמודים עם טריקו. כשאני מתחילה לסרוג, הלולאה שעל המסרגה קטנה, אבל מאפשרת לזוז בקלילות עם המסרגה בתוכה. אני אכנס לתוך התפר הזה, ניקח חוט ונחזור פנימה, ואני עולה כפול 2 מהגובה של הלולאה הימנית. זאת אומרת שהגובה של הלולאה הזו כפול מהגובה של הלולאה הזו. למה? מכיוון שכשאני יוצרת את חצי העמוד, אני לוקחת עכשיו חוט ומעבירה רק דרך העין הראשונה כדי להראות לכם. פה יש לי שליטה על הגוף שלו, על ה-V שנוצר לנו. כאן, בעברה השנייה, יש לי שליטה על הראש שלו. אם אני אסרוג כרגיל, כמו עם חוטים דקים, ואני לא אעלה לגובה, אני ממש אסיים פה. כשאני אקח את החוט ואני ארצה להעביר אותו, א', יהיה לי קשה, ב', הגוף של חצי העמוד מאוד קטן, אתם יכולים לראות בהשוואה לחצי העמודים האחרים פה. וכשאני מסיימת את התהליך, אתם רואים גם שמתחיל להיווצר לי פה חור גדול, מכיוון שהחוט הזה מתח את כל העסק כלפי מעלה. אני אפרום רגע. אז שוב, אנחנו ניכנס, ניקח חוט ונעלה בגובה כפול 2. עכשיו, כדאי לשים אצבע על הלולאה הזו, מכיוון שכשאנחנו הולכים לפה, מי שמותחת, היא שוב תמתח את החוט כלפי מטה והלולאה תקטן. אז אני עולה ומחזיקה אותה, לוקחת שוב חוט על המסרגה, ומסיימת את התהליך. אם אני עכשיו אמשוך כלפי מעלה, אני שוב יוצרת כאן חור ומקטינה את חצי העמוד. אז להימנע מלעשות את זה. עוד טעות שיש לנו בסריגה וחוטי טריקו זה כשאנחנו מתחילים לסרוג עם עין גדולה מדי. כשעין גדולה מדי היא זו שתשב בסופו של דבר על התפר הבא. זאת אומרת שאם עכשיו אני סורגת את חצי העמוד, אז קודם כל אם אני אתקייל למולה ואני אעלה כפול 2, אני אגיע כבר לגובה כזה, ואז תראו מה קורה פה. יש לי חצי עמוד מאוד מאוד גדול עם עודף בד, וגם למעלה נוצר לי פה חור מאוד גדול שיראה בשורה הבאה, בסיבוב הבא, מכיוון שהעין הזו לא מספיק קטנה וצמודה. אז אם נסכם את העניינים לגבי חצאי עמודים, נתחיל כשהמסרגה גולשת בקלילות בתוך העין הזו, אבל אין לי עין גדולה מדי. ניכנס פנימה, ניקח חוט ונעלה לגובה כפול 2 ביחס ללולאה הימנית. כדאי להחזיק בשלב זה לפחות בהתחלה כדי שהלולאה לא תברח לנו למטה. ניקח חוט ונעביר דרך שתי העיניים, שתי הלולאות של המסרגה, וככה אנחנו בעצם נסיים. זאת בהנחה שכאן לא ייצרנו יותר מדי מתח, מכיוון שאם פה אנחנו נסרוג מתוח, אני אראה לכם את זה כאן, כל העסק גם נמתח, כי כשאני עולה למעלה לקחת חוט כפול 2, אני מותחת את הכל. ואז עוד פעם ייווצר לי חור גדול. אז אם אני רוצה לשמור על אחידות ושלא יהיו לי חורים כמו שאני רואה פה, כדאי לאמץ את השיטה הזו של הריווח וההחזקה הנכונה של החוט. אם אנחנו נעבור עכשיו לעמודים, נניח את זה רגע בצד, הכנתי לנו פה עוד דוגמה. בעמוד יש לנו בעצם שתי קומות.
זאת אומרת, אנחנו לוקחים חוט על המסרגה, ההתחלה היא אותה התחלה, העין הזו היא קטנה, אבל לא יותר מדי. לוקחים חוט ונכנסים לעין הזו, לראש תפר הזה. לקחתי חוט, אם אני אעצר כאן ואני אסרוג, א' יהיה לי קשה, וב' אתם יכולים לראות שנוצר כאן חור. אז אני אחזור רגע לשיטה שהצעתי קודם. ניקח חוט על המסרגה, ניכנס פנימה, אין פה מתח בצד הזה. אני לוקחת ועולה כפול 2, רק כפול 2 מהעין הזו. עכשיו אני מתייחסת לעיניים הימנית והשמאלית בלי התייחסות לאמצעית. השמאלית כפולה בגובהה מהימנית. אני לוקחת ומעבירה רק דרך שתי הלולאות הראשונות, אבל אני לא עוצרת פה. אני עולה למעלה, גם כן כפול 2. עכשיו אני מתייחסת שוב לעין שמאלית למול ימנית, ומעבירה בין שתיהן. אם אנחנו נסרוג באופן הזה, אנחנו נגיע למצב שכל התפרים יראו אותו דבר, והסריגה תתקבל בצורה די אטומה, כמו שאתם יכולים לראות. אין לנו כאן חורים במעבר מסיבוב לסיבוב.